ב5 בינואר 1895 הטיל העיתון הבינאי נויה פרייר פרסה על שליחו המיוחד בפריז, תיאודור הרצל, לסקר את טקס ההשפלה של הקפיטן אלפרד דרייפוס. דרייפוס, כמו הרצל, בא ממשפחה יהודית מתבוללת שנתקע את כל קשריה עם היהדות. ובכל זאת, כאשר נידון באשמת שקר של ריגול לטובת גרמניה, הטילו האנטישמים את האשמה על כלל היהודים. צעקות האספסוף, מוות ליהודים, מילאו את ליבו של הרצל ייאוש. חלומם של יהודים רבים בני דורו של הרצל היה להיות גרמנים, צרפתים, אנגלים וכדומה. הם האמינו, כמו כל הליברלים, כי ההיסטוריה נעה קדימה אל אחווה ושוויון. הרעיון כי היהודים הם עם נראה להם מיושן. תרומתם לתרבות הייתה ניכרת. רבים מהם היו סיפורי הצלחה. אולי משום כך חוללה התבוללותם בתוך החברה האירופית תגובה אנטישמית ארסית. ספרים ועיתונים תיארו את היהודים כיצורים חורשי מזימות המבקשים להשתלט על העולם. מבוכתו של הרצל גברה בימי משפט דרייפוס כשראה שההילולה האנטישמית הפרועה ביותר מתרחשת דווקא בצרפת הדמוקרטית, הנאורה, מולדת זכויות האזרח. הוא הגיע למסקנה כי אירופה נעשית מקום מסוכן ליהודים. הרצל כתב את מדינת היהודים, ספר קטן שזכה לתפוצה גדולה. אמנם הרעיון לא היה חדש, וזה שנים אחדות שהייתה הפעילות של תנועת חובבי ציון, אבל דווקא ספרון זה חולל את פריצת הדרך של הציונות.